ערב טוב וברוכים הבאים לאירוע הממלכתי לציון 70 שנה לניצחון על גרמניה הנאצית. אתכבד להזמין את נשיא מדינת ישראל, מר ראובן רובי ריבלין. בבקשה. מכאן, מאירוע הצדעה זה המוקדש לכם, אני פונה אל הממשלה, אדוני ראש הממשלה, בבקשה להשלים במהירות את בניין המוזיאון ופתיחתו, ובכך להעניק לכמה שיותר מכם את ההוקרה שהנכם כה ראויים לה. היו ברוכים. There were 1.5 million Jews who served in World War II. Я еврей, воевал так, как все. כיהודי מטילים תמיד דברים יותר מסיכונים. הנכונות לעשות היא הייתה יותר מהכל. We felt that our job that we did was absolutely necessary. Мы воевали по-настоящему и мстили за то, что фашисты натворили. Verfluchte Jude. Ну, он у меня получил. Мы должны были идти до последнего. Лен не имели права сдаваться. הוא מסתכל מופתב, אני עם הפפשה נתתי לו על הראש. זה היה ממש מטורף, ממש, אתה הולך בתוך האש. One of the spotters yelled, you hit it, it's going down. Не было дня, чтобы мы не взорвали какой-нибудь эшелон. מקורסיקה יצאנו בעיקר בליווי מפציצים שתקפו את הגרמנים בעמק הפו. זלי, עדילי שתיקי, נפשלי. נאיך טרופה. בוס ארץ אחי נארץ ישראל. באיניש, פתאום לשמוע מפלקובניק דבר כזה. שי פרבדי, ניקטו נשמע. מי יוזנאי. Not only Jews, but everyone should realize the massive Jewish contribution, that there is no other nation that contributed proportion as a Jewish nation. נכבד, במלחמת העולם השנייה לחמו בגרמניה הנאצית 1.5 מיליון לוחמים יהודים. כאן על הבמה נציגי הלוחמים היהודים שלחמו במלחמת העולם השנייה, לצידם חיילי צה"ל, חיילים עולים חדשים שהתנדבו והתגייסו בשבועות האחרונים לצה"ל, עולים חדשים שהגיעו מהמדינות שמהן הגיעו הלוחמים וותיקי המלחמה. כאן באמפיתיאטרון נמצאים איתנו הערב גם לוחמים יהודים שלחמו במלחמה. אנא קומו בבקשה כדי שנוכל לכבד אתכם. וטרנים, מפרוסים בס פסטאץ. וטרנס, kindly stand up. אנו, קצינים ולוחמים בצהל, רוצים להגיד לכם תודה. תודה על הניצחון הגדול. תודה על החופש שהענקתם לנו ועל העצמאות שנתתם לנו. סבא שלי היה לוחם בצבא האדום, נלחם בקרב בקורסק, והיה בין הלוחמים הראשונים ששחררו את מחנות הריכוז והשמדה. לכן אני מרגיש קשר מאוד חזק וייחודי למורשת של לוחמים היהודים במלחמת העולם השנייה, ובמיוחד למורשת של סבא שלי. אותם מעשה גבורה של היהודים במלחמת העולם השנייה מעוררים השראה בנו, בקצינים או בלוחמים של צבא הגנה לישראל. שתמשיכו להנציח ולזכור את השואה וגם את הגבורה. אנחנו בטוחים שהם יחשיכו את דרכנו על האדמה הקדושה של מדינת ישראל. Берегите эту страну, это ваш дом, и вы должны защищать ее без всякого оглядки назад. И тогда ваши дети, молодежь, к вам обращаюсь, ваши дети, вам этого не забудут. Скажут, мой папа, моя мама – это самые лучшие герои в мире.
וטרנים יקרים, שתדעו, אנחנו כאן בשביל להמשיך את המורשת שלכם. לפני מספר שנים החליטה ממשלת ישראל על הקמת מוזיאון הלוחם היהודי במלחמת העולם השנייה כאן באתר יד לשריון שבלטון. בימים אלו הסתיים שלב בניית המבנה, ובעתיד הקרוב במהרה עוד בימיכם תוכלו לוחמי מלחמת העולם השנייה לראות ולבקר במוזיאון שישא על נס את תרומתו של הלוחם היהודי במלחמה נגד הנאצים. ואני מתכבד להזמין את ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו. בבקשה. מכובדי נשיא המדינה ראובן ריבלין, אני אעשה כשתי מצוותיך. אחד, נדאג לתקציב להשלים את המוזיאון. דבר ראשון.